תודה על ההזדמנות להיות פה. אני חושב שאנחנו באירוע שמדינת ישראל לא חוותה 50 שנה לפחות, ואנחנו כרגולטור, אנחנו בקשר גם עם המערכת הבנקאית וגם עם הגופים הממשלתיים האחרים וגם עם המערכת הבנקאית כמובן, וחשוב גם לקיים את השיח הזה בחסות מכון ספרא באוניברסיטת תל אביב, להוסיף גם את הפן האקדמי, חשוב להכניס את זה גם כן לתוך העניין. אז אם אני כן אתייחס לחלק מהדברים שדן אמר, אני חושב שאפילו חלק מהם זה לא עומד, וגם אנשים מתוך המערכת יכולים להגיד אותם. אז השקף הראשון שלי בעצם מתאר את מה שעשינו עם פרוץ בעצם המלחמה, ואנחנו ישר הבנו שזה אירוע לא בסדר רגיל ושאנחנו צריכים לפעול במהירות. השקפים זזים או ש? רגע, ניסיתי לעבור למסך מלא, אתם רואים את השקף השני? רואים, כן, תודה. אז אני אומר, איך שפרצה המלחמה הבנו שאנחנו צריכים לפעול במהירות. וכבר בימים הראשונים ישבנו, אנחנו יחד עם המערכת הבנקאית, פנימה בתוכנו, ניסינו לראות מה הדברים המרכזיים שאנחנו צריכים לעשות, והגדרנו לעצמנו שלוש מטרות. המטרה הראשונה הייתה להבטיח את הרציפות התפקודית של המערכת, להבטיח שהשירותים ממשיכים להינתן. ישבנו עם הבנקים, ראינו איך הם ממשיכים לפתוח את הסניפים, נתנו להם את הגמישות שהם צריכים, הנחינו אותם על סניפים ניידים, דאגנו שיש כסף בכספומטים, פעלנו מול אפליקציות הבנקאיות להגדיל להם את הסכומים, ככה שאנשים יוכלו לתרום דרך האפליקציות, כל הדברים שנדרשים בשביל שהמערכת תמשיך לתפקד. זה היה מטרה ראשונה. המטרה השנייה, ודן גם נגע בזה, פנינו למערכת ואמרנו את שמעו, אנחנו לא באירוע רגיל, צריך פה להפעיל רגישות וגמישות בכל מה שקשור לעולם הזה של השירות ללקוחות. ובעולם הזה הוצאנו מכתב שבא כבר ביומיים שלושה הראשונים, הוצאנו מכתב שבעצם אמר לבנקים, תפעילו את הרגישות הראויה, תסתכלו על הצרכים של הלקוחות בתקופה הזאת, פעלנו לזה שלא יספרו צ'קים בשביל שלא אנשים לא ייכנסו להגבלת צ'קים, הבנקים פעלנו שלא בעצם יעקלו מענקים שניתנו אגב הלחימה, עשינו כל מיני צעדים, הבנקים גם כן נכנסו ויישמו את הדברים האלו. דרך אגב, גם אצלנו הבנו שאם אנחנו רוצים שהבנקים יפעלו ברגישות, זה לא מספיק שהם ננחה אותם, אלא גם אנחנו מהצד שלנו בפיקוח צריכים לתת את הסיוע ההולם, ואצלנו מה שעשינו, יש את המוקד חירום שלנו, הבאנו אותו ב-20 אנשים אחרים מתוך הפיקוח, שהלכו והתנדבו בתוך המוקד חירום, וענו לטלפונים של לקוחות שנכנסו לקשיים, או לקוחות שנפגעו בתוך האירועים האלה, ונתנו מענה מיידי. זאת אומרת, מול המערכת הבנקאית, מול המוקדי חירום שלהם, נתנו מענה מיידי, הבנו שזה אירוע אחר. הנושא השלישי שנגענו בו, זה כל מה שקשור לעולם של ניהול סיכונים. רצינו לוודא שהבנקים בעצם ממשיכים לנהל את הסיכונים שלהם, גם אגב המלחמה. דרך אגב, בימים הראשונים מאוד שמנו דגש על סיכוני הסייבר, כי היה איזה חשש, אולי שיהיה לנו אגב המלחמה גם איזה אירועי סייבר, אני יכול להגיד שבסופו של דבר החשש הזה התבדל, לא היה עלייה באירועי הסייבר, אבל לא משהו שהמערכת לא יכולה להתמודד איתו, אחרי זה גם הסתכלנו על סיכונים אחרים כמובן, סיכונים של אשראי כמו שהזכירו, וסיכונים נזילות. אז זה היה ישר עם תחילת המלחמה, לעבוד מהר, לתת מענה כמה שיותר מהר. שקף הבא. אחד הדברים שכן הובנו במהירות זה מתווה... רק תגיד לי שהעליתי לך את השקף הנכון? אחד הדברים שרצינו ממש, הובנו גם כן אנחנו, גם למרות שהבנקים בעצמם כבר בשבוע הראשון התחילו לתת הקלות, הבנו שיש ערך בזה שיהיה איזה מתווה שהוא יהיה אחיד, שיובל על ידי בנק ישראל, על ידי הרגולטור, ובאמת תוך שבוע יצאנו עם מתווה הקלות בשביל לתת ודאות פיננסית לאוכלוסייה שנכנסה בעצם אולי לקשיים, והגדלנו את האוכלוסייה הזאת בצורה יחסית רחבה, כל מי שפונה, בשלב הראשון זה היו תושבי הדרום, מאוחר יותר זה הורחב גם לתושבי הצפון, כל אנשי המילואים, כולם נכנסו לתוך המתווה הזה, ובמתווה הזה בעצם נתנו כמה הקלות,
בשביל להגביר את הוודאות הפיננסית, דיברנו על זה שיכול להיות קשיים תזרימיים, אז בהקלות האלו יש דחייה של הלוואות לשלושה חודשים, זה כולל, והדחייה הזאת לאוכלוסייה הזאת הייתה בלי ריבית, זאת אומרת דחייה של הלוואות בלי ריבית, נתנו הקלות גם באשראי למשכנתאות, גם באשראי הצרכני, גם באשראי לעסקים קטנים, נתנו הקלה בכל מה שקשור בנושא העמלות, וגם ביתרת עוש נתנו הקלה מסוימת שלא יעלו את הריביות ולא יגבו עד סכום מסוים. אז זה הקלות, מעבר למתווה הזה שניתן לאוכלוסייה שנפגעה, ניתן גם מתווה לכלל האוכלוסייה, אבל שם דחיית הריבית הייתה, עם דחיית ההלוואות הייתה עם ריבית, בדומה למה שהיה בזמנו במסלול הקורונה. שקף הבא. מה שאנחנו נראה, רואים בשקף הזה בעצם, זה שסך הכל, אם מסתכלים על הצעד הזה של דחיית הלוואות, אנחנו רואים שזה נתן מענה לצורכי הלקוחות. אנחנו רואים מהמימוש הרחב של זה, זה חודשיים של המלחמה, זה נתונים מותקנים עד לפני שבוע, אנחנו רואים שנדחו כ-250 אלף הלוואות בכל המגזרים, בדיור צרכני וגם בעסקים, אנחנו רואים שסך הדחיות הוא מגיע ל5 מיליארד שקל, שזה סכום די משמעותי, והוא משקף אשראי של כמעט 80 מיליארד שקל. יתרת אשראי שבגינה נדחו ההלוואות היא למעלה מ-80 מיליארד שקל. אנחנו רואים פה שהמשכנתאות, הלוואות לדיור, זה מוביל בסכום, אבל דווקא באחוזים מתוך יתרת ההלוואות, זה העסקים הזהירים והעסקים הקטנים הם יותר גבוהים שם, לא בהרבה מהמשכנתאות. זאת אומרת, הצעד הזה שעשינו, אנשים ועסקים כן השתמשו בו, וזה מתחבר למה שדן אמר בהתחלה, האם, מה אופטימלי לתת, לעזור ללקוח, לסייע לו לעבור את התקופה הזאת, או בעצם לתת לו לפשוט רגל. אני חושב שפה התשובה מפה עולה היא ברורה, כן לסייע לו, כן אנחנו בתקופה כזאת שבאים ומסתכלים גם על פרטים, גם על בתי העסק ואומרים, אוקיי, מי יכול לעבור את המשבר הזה, איך אני יכול לעזור לו? הבנקים בעצמם, גם, אני יודע שגם הם עובדים בצורה הזאת. אם נסתכל על השקף הבא, בעצם אנחנו נראה שמעבר למתווה סיוע שאנחנו עשינו, גם הבנקים בעצמם הרחיבו את המתווה. ופה צריך באמת להגיד מילת הבנקים, הם נתנו דחיות גם יותר ארוכות מהשלושה חודשים שאנחנו הצענו, גם ליישובי העוטף הם מחקו את המשכנתא לגמרי, קרן וריבית, הם הקימו קרנות, הם נתנו הלוואות ללא ריבית, זאת אומרת גם הבנקים פה נכנסו מתחת לאלונקה. אני חושב שבסוף האינטרס, ואני אומר את זה כמפקח, ואני חושב שנכון גם שהמערכת הבנקאית, אני חושב שגם המערכת הבנקאית מבינה את זה, האינטרס זה לא להפיל לווים, לא לגרום להם לפשוט רגל, דווקא אופטימלי יותר, למי שיכול לעבור את התקופה הזאת, כן לסייע, כן לתת לו את הפריסה הזאת, וזה מה שהמתווים בעצם עושים. השקף הבא. אז כשאנחנו מסתכלים ומנסים להבין בהקשר הזה, מה בעצם התפקיד של המערכת, אז אמרנו, דיברנו על זה שזה גישור תזרימי בתקופת המלחמה לאלה שמתקשים, לאלה שההכנסות שלהם נפגעות ואולי ההוצאות עדיין ממשיכות להיערם, אז זה דחיית ההלוואות כמובן היא משהו שמסייע בעולם הזה, אבל חוץ מזה זה באמת הזרמת אשראי סדירה למשק, זה בעצם התפקיד המרכזי של המערכת הבנקאית, גם בתקופת הלחימה ככל שצריך וגם כמובן לאחריה בתקופה של השיקום. בשביל שהמערכת הבנקאית תוכל לעשות את התפקיד הזה שלה, אז כמובן צריך שהרגולציה תאפשר את זה, ואנחנו מסתכלים כל הזמן איך הרגולציה שלנו נראית, ומה צריך לעשות בשביל שהמערכת תוכל לעשות את התפקיד הזה, ומצד שני, תנאי מקדים לזה, זה בעצם שהמערכת תהיה יציבה, ופה, כמו שאמרנו, המערכת סך הכל היא נכנסה לתוך המלחמה במצב טוב, עם הון ונזילות גבוהים, אפשר לראות את זה
בשקף הבא. רגע. אם אנחנו מסתכלים, אז גם יחסי ההון של הבנקים הם מעל המינימום הנדרש, וגם יחסי הנזילות הם מעל המינימום הנדרש. זה סך הכל המערכת, היחסים של המצביעים על איתנות, וזה מה שיכול בעצם לאפשר להם בסופו של דבר להמשיך ולתמוך בצמיחה של המשק גם לאחר המלחמה. השקף הבא, אני מחבר בעצם את הצעדים של המערכת הבנקאית למסגרת יותר רחבה. במסגרת יותר רחבה זה גם מה שהמדינה עושה, ופה אני מדבר בעיקר על הקרן להלוואות לעסקים קטנים שהחשכ"ל מוציא, ובטח רוני יוכל לפרט על זה, וגם לתוכנית המוניטרית של בנק ישראל, שבצד המוניטרי שלו בעצם הוא נתן לבנקים הלוואות מוניטריות בשביל שהם יגלגלו את זה למתן אשראי לעסקים קטנים יותר בריבית מופחתת, ובעצם החיבור של קרן הלוואות של החשכ"ל יחד עם התוכנית מוניטרית של בנק ישראל יכולה גם לתת לעסקים קטנים גם ריביות יותר נמוכות מהריבית שאנחנו נמצאים בה היום. צריך אולי פה בהקשר הזה להזכיר שאם בקורונה אנחנו נכנסנו למשבר והריביות היו מאוד מאוד נמוכות, פה זה לא המצב, הריביות היו קצת יותר גבוהות, ולכן ההקלות האלו בריבית זה גם כן משהו שמאוד מאוד מסייע לעסקים הקטנים. אם אני מסכם, אנחנו עדיין בעיצומה של המלחמה, יש לנו חוסר ודאות שהוא יחסית גבוה, לכן אנחנו כל הזמן חייבים להסתכל על הנתונים, לשמור על הגמישות ולהגיב מהר. סך הכל המערכת, אנחנו כפיקוח פעלנו עד עכשיו מהר, אנחנו נמשיך לעקוב ולהסתכל על הנתונים, גם הבנקים עבדו יפה ובמהירות יחסית. היציבות של המערכת זה מה שאפשר לעשות את הצעדים, ואנחנו נמשיך ולוודא שבעצם הבנקים ממשיכים להיות יציבים וגם ממשיכים לתת את השירותים ואת הסיוע הנדרש לציבור. תודה. אני רק מגניב שאלה, אפרופו תמונת ההון שהצגת באופן אופטימי וההערות של דן בהתחלה,